מעניינים, הדירות האחרונות של מגדלי אורבניק בצמוד לטיילת בת ים, תן לנו תמונה שנוכל להבין מה זה הדירות האלה עם מקדמה של 99,000 שקלים והיתרה רק בסוף. אז ככה, דמיינו בניין לבן, 8 קומות, כאשר כל הבניינים מסביבו הם הרבה יותר נמוכים. אתם גרים בבניין הכי גבוה שיש, כולו בלבן פנינה יפה, מצופה בלוחות אלומיניום. כשאתם נכנסים במעלית, אז כיף לכם, יש לכם הרגשה מאוד מאוד כיפית של הלובי המשופץ יפה עם קורסאות כאלה בתוך הכניסה. אתם עולים במעלית ומגיעים לבית החדש שלכם, והבית הזה מעוצב המשך ישר בדיוק כפי שחלמתם, עם סלון נקי, עם חדרים מרווחים. אתם והמשפחה שלכם החלטתם לעשות צעד גדול ולרכוש בית, וכדי שכל התהליך הזה יקרה ולהפוך את החלום למציאותי, בעוד 2.6 קילומטרים בכיכר, המשך ישר. אם זה הזמן, אז זה הזמן חברים. אנחנו נמצאים בתקופה מיוחדת, תקופה מאתגרת של מלחמה. בשנה האחרונה היה לא פשוט גם בשוק הנדלן, אבל אין מה לעשות, יש פה ביקוש מאוד מאוד גדול לדירות, וגם במלחמה בתקופה מטורפת שכזו שוק הדירות עלה ב4%. אנחנו צופים שמיד